זה היה בחורף לפני שנתיים. אני יושב פה בבית, היה פה איזה 3 ימים של גשם, משהו מטורף, אבל כאילו כל פעם שהיה רעם לא הצלחתי לתפוס ולא היה סופת ברקים ורעמים. 3 ימים אני מחכה, וואלה זה לא מגיע, ואני רוצה להקליט את הרעם. אני לא רוצה שזה יהיה רעם שקניתי מהאינטרנט באיזה $5 מאיזה אתר אפקטים. לא חסר כאלה. אני רוצה להקליט את הרעם, לשים בו את הנשמה ואת הכוונה שלי. ביום השלישי אני הולך לישון, אני כבר חצי יושן כבר. פתאום אני שומע, אני מעיף את השמיכה, תופס את הטט, תופס את המיקרופון, רץ לאמבטיה עם תחתונים. קר לי פצצות, כל השיער שלי כמו ולדרמה. ומחכה, כלום. רק גשם. אמרתי, טוב, אני אתפלל. אני אתפלל, אבל אני לא אתפלל תפילה כאילו, לא תפילה מאיזה סידור, או תפילה של ברוך אתה, לה, וזה. אני אמצא משהו שמתאים בכוונה, והוא ישמש כתפילה, הוא יהיה התפילה. לקחתי שיר של הברירה הטבעית, שקוראים לו תקוות האל. ואז מגיע שורה שאני צריך לשיר, וכשיבוא הרעם, וכשיבוא Find yourself. Start a show. Find yourself. באיזשהו יום שפתחתי עיתון ידיעות אחרונות, היה שם בעמוד הראשון תמונה של Seven Son of Seven Son בקטן, וכתבה קטנה על איזה מישהו חושבים שהוא התאבד בגלל שהוא היה בכת השטן. עכשיו, אני לא יודע למה זה מאוד משך אותי להבין מה קורה שם, ומה זה המוזיקה הזו של השטן. זה מאוד קרה לי ללכת לשם ולחקור את זה. הלכתי לחנות דיסקים, קניתי את Seven Son of Seven Son, באתי הביתה, שמתי פליי, וזה היה כמו הפעם הראשונה בחיים, שתמיד אהבתי מוזיקה, אבל זה היה כמו הפעם הראשונה בחיים שממש משהו במוזיקה הצליח לצמרר אותי עד כדי שאני תופס את הכיסא מהתרגשות ממה שאני שומע. זה הקעקוע הראשון שהשרוול הסתיר את זה, אתה מבין? אבא שלו לא ראה את זה, את העליון. אחר כך באו זה, וזה שאבא שלי ראה את זה וקיבל חום. נתתי לו לגיטימציה לעשות את מה שהוא באמת אוהב, אפילו שזה לא לטעמי, המוזיקה הזאת. אני ראיתי בזה שמשהו מעניין אותו והוא אוהב את זה כדבר טוב, כי הוא מצא לעצמו, אנשים מתלבטים גם בגיל 30 מה לעשות עם עצמם, והוא מצא את עצמו בגיל מאוד צעיר, הוא כבר ידע את הכיוון שלו, ואני ידעתי שהמוזיקה תהיה החיים שלו. לא משנה באיזה תחום במוזיקה, אבל זה יהיה המקצוע שלו ובזה הוא יעסוק. אז הקמתי את הלהקה וזה, לא יודע, נתן לי להתבטא באיזושהי צורה. גם הייתי מבסוט מזה שאני הולך ויש לי להקה, הייתי מתלהב. מצייר על כל הבגדים שלי, הולך, דופק את הראש, הייתי כזה, אתה יודע, בהתחלה של משהו אנחנו תמיד באופוריה ומתלהבים ממנו. בכלל, זה היה חיים של תיכוניסטים לא שגרתיים. כלומר, זה היה ללכת בבוקר לבית ספר כשאתה יודע שאתה הולך להיות רוקסטאר. זה קשה להעביר את התחושה הזאת. ידענו עמוק בפנים שמה שאנחנו עושים הוא ייחודי, וידענו שאנחנו נצליח. ופשוט זה ללכת באמונה שמה שאתה עושה ביום יום זה קטן עליך. זה ממש ככה. סמוך ליציאת האלבום, כמה חודשים אחרי זה, בחודש ספטמבר, אני יושב בחדר בבית שלי בבת ים, והתחלתי לקרוא מעין קונטרסט, ספרון קטן כזה של ברסלב.
גזרתי את כל השיער שלי, שמתי כיפה לבנה על הראש. לפני שנייה הייתי מטליסט, פתאום אני עם כיפה על הראש, מניח תפילין כל יום, עומד ככה עם הטלית, עוטף את עצמי. חברה שלי לא הבינה מה עובר עליי. לדעתי זה היה חלק מתהליך של התבגרות והשלמה, ואתה פונה לכל מיני מקורות מידע כדי לחפש תשובות. זה לא רק היה חזרה בתשובה, הוא גם מתעניין בתורות של בודהיזם וכל מיני ספרים היו בבית, על הודו. ונעוד שירביצני על מי מנוחות ינעלני נפשי שובב ינחני במעגלת צדק למען שמו גם כי אלך וריץ על מוות לא אל הרע כי אתה עמדי שפתך ומשענתך הם מה ינחמוני. לא הבין? לא. הרי מה קורה בגיל ההתבגרות? אתה נמשך לאסור או אתה נמשך למה שאוסרים עליך. ואני הנחתי לו לנפשו. פשוט לא התערבתי. בקיצור, התבלבלתי קצת, היה גם, מן הסתם היה גם הרבה סמים ברקע. חלק מחברי הלהקה היו גם בתוך זה, וזה פשוט, הלהקה פתאום התחילה להתחלק לחבר'ה שמשתמשים בסמים ולא רואים בעיניים, והחבר'ה היותר מתונים שהם יותר מפוקחים, בוא נקרא לזה ככה, ורגועים. כל החוסר ביטחון עצמי והבלבול הזה והחיפוש העצמי הזה הביאו אותי למצב שאני לא מבין מה קורה סביבי. ממש לא מבין מה קורה סביבי. גם הסמים היו מביאים אותי למצב שכאילו הייתי מרגיש לא שפוי. הייתי חושב שעוד שנייה אני מגיע לאברבנאל. היה מפחיד, הייתי מפחד להיות עם עצמי. הייתי יושב עם עצמי, פתאום הייתי מתחיל לרעוד. פתאום הייתי נבהל ממשהו. פתאום הייתי שומע איזה קול. פרנויות כאלה. התחלתי להתבלבל מזה, כי קלטתי שנכנסתי לזה יותר מדי קיצוני, ואז לא הבנתי כאילו מה קשור עכשיו הדת והחזרה בתשובה וזה שאני דתי לדרך שלי ולאורפנלנד ולמטל ואיך זה כל זה מתמזג ביחד, וזה היה נראה לי כמו כאילו סותר אחד את השני. אמרתי לעצמי, אוקיי, אני עושה סטופ. אני מפסיק עם הסמים, אני מפסיק עם החזרה בתשובה, אני רוצה להבין מה קורה פה. אני מגיע לדירה של קובי בפלורנטין, עולים לגג, והוא מספר לי שהוא חשב על זה המון, וגם חשב באמצעים קונבנציונליים ולא קונבנציונליים, רוחניים וכאלה, והוא מרגיש שזו התקופה שאנחנו צריכים לחזור. השתכנעתי, ואמרתי לו, אני צריך להתייעץ עם אשתי. במהלך כל 6 שנים האלה, כבר ידענו שאנחנו עובדים על המבול, אפילו שלא היינו הכי פעילים, וזה ידענו שיש אלבום שאנחנו נעשה אותו, המבול. אני אמרתי לו, קובי, יש אור ירוק, דיברתי עם דלית, סגור. אז היה שקט, ואז היה... זה היה הדבר בעצם שחסר לי. אורפנלנד זה הדבר שהכי מקרב אותי לעצמי. ללמצוא את עצמי, ללהבין את עצמי, לעשות את מה שאני אוהב, להתחבר אל עצמי, אל האלוהים שבי. Waves the rush of